לכל הישראלים שהם מבקרים בגיאורגיה, רציתי להמליץ לכם, בזמן שאתם עולים על הקזבגי, וכמובן שאתם תעשו את זה, לעצור לצניחה חופשית. לא צניחה חופשית, צניחה במצנח החיפה. זה אחד הדברים הכי מדהימים שעשיתי בחיים, ויותר טוב מבנג'י, יותר טוב מצניחה במטוס, ואם אתם עושים את זה, אני ממליץ לכם על סקאי אטלנטידה, זאת החברה הכי מקצוענית פה, ורציתי גם להזהיר אתכם שיש פה הרבה מאוד מאחרים שבלי רישיון לצניחה, והם מציעים לכם מבצעים, אז כדאי לבחור בחברה מקצוענית עם רישיון. ויש פה גם איזה מדריך, אנטולי, בכלל גר 5 שנים בנפאל, זה המקצוע שלו, עשה את הצניחה של החיים, הוא מבין ברוחות, מבין בכל מיני סיבובים, ועשה ממש צניחה מדהימה. אז אם אתם בגיאורגיה, ממש ממליץ לכם לעצור בסקאי אטלנטידה, פה בדרך, שעה אחת, וזה חוויה בלתי נשכחת.